ריקוד הבא, המפסנתר. הריקוד זה ריקוד זוגות, ובמהלך הריקוד, הזוגות מתחלפים. בהתחלה של הריקוד בחלק הראשון, הזוגות עומדים במעגל, ובחלק השני הם יעמדו פנים אל פנים. עכשיו, כשעובדים עם ילדים, רצוי לחלק את הילדים לפי מספרים. אם אנחנו זוג וזוג אחרינו, אני קודם מחלקת מספרים, החיצוני מספר 1, הפנימי מספר 2. החיצוני מספר 1, הפנימי 2, וכשעוברים למעגל, כל ילד זוכר את המספר שלו, ואז יהיה הרבה יותר קל להסביר מה עושים. אז אני מתחילה עם החלק הראשון, מאוד פשוט, על קו המעגל ברגל ימין, 4 צעדים, 1, 2, 3, 4, נגיעה לפנים עם רגל ימין ונגיעה לאחור. בואו נעשה את זה מההתחלה, פעמיים ברצף, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, פעם שנייה, 3, 4, 5, 6, 7, 8, כולם פונים למרכז המעגל, 4 צעדים קדימה, החל בימין, ו4 צעדים לאחור. ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מכאן, מצד לצד, ימין, סגור, שמאל, סגור, ועכשיו אנחנו עוברים לחלק השני, כל אחד פונה פנים אל פנים לבן זוג שלו, והזוגות עומדים על קו המעגל, פנים אל פנים. מספרי 1, עם הפנים עם כיוון השעון, מספר 2 עם הפנים נגד כיוון השעון. עם ילדים צעירים אפשר להשתמש גם בגומיות צבעוניות, שחלק יהיו בצבע אחד והחלק השני צבע אחר. זה מאוד מאוד עוזר כדי לעשות סדר. בכל אופן, חלק שני פנים אל פנים. אנחנו עובדים כאילו שאנחנו עומדים מול מראה, זאת אומרת שאם אני מרימה את היד ימין, הבן זוג שלי ירים את יד שמאל. הילדים עושים את זה בצורה אינטואיטיבית, בלי לדעת מה זה ימין ושמאל, פשוט הם יודעים מה זה מראה. אז אנחנו עושים יד אחת, יד שנייה מורידים, יד אחת, יד שנייה. הולכים ביחד ומחליפים מקום ב4 צעדים, ופנים אל פנים, ברכיים, מחייה ומחייה ביחד. בואו נעשה את זה שוב ברצף, חזרו למקום המקורי. 3, 4, יד אחת, יד שנייה, לרדת, יד אחת, יד שנייה, להחליף מקום, 1, 2, 3, 4, 1, 2 ויחד. זה חוזר פעם שנייה, רק פעם שנייה יש לנו שינוי קטן בסוף, אז שימו לב. יד ויד, לרדת, יד ויד. אנחנו מחליפים מקום כמו קודם, 1, 2, 3, 4. עכשיו, במקום לעשות את התנועה הזאת, אנחנו פשוט ממשיכים ללכת באותו כיוון, עוד 4 צעדים, ומסתדרים על קו המעגל. מה שקורה שהחלפנו מקום עם הזוגות. הבן זוג שלי שעמד לפני זה בצד שמאל שלי עבר לצד שני, ובעצם אני הולכת לרקוד שוב את הריקוד עם בית זוג חדש, כי אני הייתי החיצונית בזוג. אז בואו נעשה עכשיו את הפעם השנייה, כשאנחנו עם זוג חדש. קדימה. 1, 2, 3, 4. נגיעה, נגיעה. פעם שנייה. 1, 2, 3, 4. נגיעה למרכז. 1, 2, 3 לאחור. 1, 2. מצד לצד. ימין. פונים לזוג החדש. 1, 2, 3, 4. יד ויד ויד. להחליף מקום, להחליף מקום ביחד, אחת ושוב, יד ויד, לרדת, לרדת, ללכת ולהמשיך, ללכת ולהחליף שוב זוגות, ושוב פעם יש לי זוג חדש. אני מקווה שזה היה מספיק מובן, כי אנחנו פה רק שתי זוגות, אבל כשיש הרבה ילדים במעגל זה בהחלט חוויה אחרת. אנחנו נרקוד את זה עם המוזיקה, בבקשה, המסנתר. וטיילתי בשכונה, היה לי יום הולדת ורציתי מתנה, אז קניתי לי פסנתר, לא פחות ולא יותר, שבבית יעמוד וינגן לי עוד ועוד. דו, רי, מי, פא, דו, דו, סי, לא, סול, וזה הכל עם דו. שהוא בבית מחכה לי בפינה, אני שר לי ורוקד לי על כנפי המנגינה, הוא יודע סונטינה, תומסור, כותבה על פה, ויש
יש לו גם רשות לנגן שיר פשוט עם דו רה מי פא דו דו סי לה סול וזה הכל עם דו יצירות מקומיות מתי